מיני מליאה זו מעמידה במרכזה מאבקים עכשוויים על הענקת ערך והכרה בהקשר הישראלי. על רקע חזרתו של הניתוח המעמדי לחזית הסוציולוגיה, לאחר שנים רבות שבהן דווקא תיאוריות של זהות תפסו את הבחורה, המטרה העיקרית שעמדה לנגד עיניי בבניית הפאנל המגוון הזה, היא הניסיון לחשוב באופן מבני על שאלות של הכרה וערך של זהויות עצמיות וחברתיות. בהמשך לכך, הדוברות והדוברים השונים בפאנל יחשבו עם בורדיה, אני לא עכשיו עם בורדיה, סליחה, על הזיקה שבין העדפות ופרקטיקות ברמת היחידים לסכמות הערכה וסיווג קולקטיביות המתרגמות לגבולות סמליים וחברתיים, אבל גם, ואולי בעיקר, מעבר לבורדיה. אפשר לטעון שמאבקים על ערך מהווים את לב ליבה של הסוציולוגיה הבורדיאנית של התרבות, בעיקר דרך שאלת ההבניה החברתית והתרבותית של היררכיות קולקטיביות, של ערך אסתטי ומוסרי, והגבולות הסמליים והחברתיים שמבחינים בין קבוצות שונות על בסיס חלוקת הון. עם זאת, ישנן שלוש ביקורות שנמתחו על הפרדיגמה הבורדיאנית באשר לסוגיית הערך, והן רלוונטיות למיני מליאה שלנו ולהרצאות השונות שנשמע. ראשית, היעדר העניין המופגן שלה בשאלת המשמעות הסובייקטיבית. ביקורת שנייה קשורה בסטטיות של התיאוריה ובקושי להסביר איך התא משתנה ומתגוון הלכה למעשה. והביקורת השלישית נוגעת בהתעלמות מהיררכיות חלופיות של ערך. לחלל הביקורתי הזה בדיוק נכנסות פרספקטיביות תיאורטיות זהותניות כגון תיאוריה קווירית, לימודי גזע ביקורתיים ומחשבה פמיניסטית לגווניה. אני מתכוונת לזה שהפרספקטיבות הללו מדגישות גם את האפקט הפוליטי והאישי המצטבר של אי הכרה על בסיס השתייכות קבוצתית, וגם את האפשרות הנתונה בפני יחידים וקבוצות מודרות להתנגד לפרקטיקות שוללות ערך ואף לייצר סולמות ערך חלופיים ופרקטיקות מתאימות שמלוות מדדי הערכה חלופיים אלה. מול תיאוריות מכוונות זהות אלה החלו לאחרונה גם סוציולוגים של מעמד לפתח פרספקטיבה דומה המעמידה במרכז דינמיקות של ייחוס ערך ושלילתו ושל מתן או מניעת הכרה. כותבות וכותבים כמו אקסל הונט, בברלי סקייקס, אנדרו סייר, מישל אמונד ואחרים מנסחים מחדש כל אחד בדרכו ובדרכה את הריבוד המעמדי ואת השיעתוק שלו, לא רק במונחים של אי צדק כלכלי ואפילו כבר לא רק במונחים תרבותיים, כלומר במונחים של נגישות בלתי שוויונית למשאבים של ייצוג תרבותי ולפרפורמטיביות של זהויות עצמיות המבוססות על תרבות הצריכה, אלא גם ואולי בעיקר במונחים של נגישות למשאבים של עצמיות רפלקסיבית ויזמית שמכוננים כבוד, הערכה עצמית ואמפלויביליטי או גורעים מכל אלו. ניתוח מעמדי מהסוג הזה מניח שמיומנויות רפלקסיביות ופרפורמנס מוצלח של עצמיות אינם נחלקים באופן שווה בחברה ושהם מצטלבים בדרכים מגוונות עם מימדי זהות אחרים. אקסל הונד למשל התייחס למה שהוא מכנה ההתנסות המוסרית של אנשים בדרך כלל מהשכבות הנמוכות ופגיעה שיטתית בין אם מתמשכת ובין אם ספורדית בציפייה הנורמטיבית שיש לכל אדם לקבל הכרה בערכו או בכבודו או ביושרתו. סוציולוגים מנתחים מנעד רחב מאוד של פגיעות אפשריות בכבודם ובערכם העצמי של בני האדם ובזירות שונות, החל בחוסר ייצוג פוליטי, דרך ייצוגים תקשורתיים מלעיגים או לחילופין האפשרות להיכנס לשדה הספרותי ולייצר אומנות נחשבת וכלה במצבים קונקרטיים של מרחק חברתי וגיאוגרפי בעולם העבודה, במערכת החינוך, ברחוב. לענייננו, הנקודה המשמעותית היא שהיררכיות חברתיות מעמדיות בעיקר, אבל גם היררכיות אתניות ומגדריות ומערך ההצטלבויות המורכב שביניהן נחוות כתחושות של זלזול או לחילופין כעליונות,
או לחילופין כעליונות, שאין זהותיות, כלומר, כאלה שמתרגמות לכלל ערך אישי. מכאן נובעת לא רק החלוקה הלא שוויונית של מה שאנדרו סייר מכנה דרכי חיים בעלות ערך, אלא גם האפקטים של חלוקה לא שוויונית זו, כלומר, יכולת עמידות שונה בפני הפגיעה בערך העצמי והרגשות השליליים השונים של סטיגמטיזציה, תיוג וזלזול מעלים כמו סבל, מתח, חרדה, דיכאון, זעם, בושה ועוד. גישה זו מניחה הן את קיומם החברתי הממשי והנמשך של מעמדות, והן את ההיבט התרבותי הדיסקורסיבי הגופני והיומיומי שלהן. הדגש עובר מקטגוריות סטטיות ידועות מראש, מאינטרסים. סליחה, אני רואה שאנחנו כאן ננסה ככה. יופי. איבדתי את המקום בטקסט. מאינטרסים מנוסחים ומתודעות קולקטיביות לדוינג קלאס ולתהליכים נזילים של העסות מעמדית מתמדת בשדות האומנות, התרבות והפנאי. אם כך, בשיטתם של הסוציולוגים החדשים של מעמד, הסדר הנאו-ליברלי כורך יחד פערי הכרה ואי שוויון כלכלי ומחייב סוכנים חברתיים לממש שוב ושוב את ערכם באמצעות פרפורמנס זהותי, אסתטי ומקצועי על מנת להגן על הונם הצבור. אלא שמנגנון זה חושף קבוצות חברתיות מסוימות לסיכונים הכרוכים באובדן ערך חברתי. בנוסף, ההתמקמות של הניתוח בחיים עצמם ובסובייקטים חווים מעלה שאלות רציניות על ההיתכנות של מאבק מעמדי, מגדרי, לאומני ואתני. שאלות שנידרש אליהן כאן. שרה בבורביה, אורלי בנימין, עמוס נוי וגיא שני יעמדו על האופנים שבהם תהליכים חברתיים מרכזיים כגון גלובליזציה, האקונומיזציה של הגוף ושל החיים החברתיים והארגון של המרחב האורבני של שדות הייצור האומנותי, של מושג העבודה ושל שוק התעסוקה מעצבים משטרי ערך. הנחווים בחיי היומיום ונחרטים בגוף, בעצמי ובעולם שמחוץ להם. מיני מליאה זו מבקשת אם כן לברר את ההנחה שמיקום והתמקמות מעמדיים, מגדריים ואתניים קשורים ביכולת להמחיך ולחיות חיים בעלי ערך הנושאים עמם לא רק הכרה של אחרים, אלא גם הערכה עצמית. אני בטוחה, אומרת דנה קפלן, שלא נמצאת איתנו, שזאת תהיה מיני מליאה מרתקת שתעורר דיון. גם אני מצטרפת לתקווה הזו שלה, ואני רוצה להזמין את הדוברת הראשונה שלנו, את דוקטור שרה בבורביה, שהיא מרצה בכירה במחלקה לחינוך באוניברסיטת בן גוריון. היא חוקרת יחסי כוח ואייג'נסי בקרב נשים מקבוצות מוחלשות בשלושה מוסדות עיקריים, השכלה גבוהה, תעסוקה ומשפחה. לאחרונה נבחרה כסוציולוגית החודש. בכתב העת, קארם סוציולוגי, די מכובד, עבור מאמרה The Biopolitics of Declassing Palestinian Women in a Settler Colonial Context. בו הוא גם התפרסם. שרב תדבר על אי הכרה מעמדית כפרקטיקה קולוניאלית. בבקשה שרב. יש לך תלשם. היא רוצה 20 דקות. תודה אורלי על ההגדרה. אני אדבר על אי הכרה מעמדית שחלק מהממצאים הם גם חלק מהממצאים שכבר פורסמו במאמר. דרך חקר המקרה של נשים פלסטיניות פרופסיונליות בשוק העבודה, וזה מתכתב עם כל ההקדמה. ההרצאה תידון באופני אי הכרה בגוף המעמדי הפלסטיני בקרב נשים פרופסיונליות העובדות בשוק העבודה בנגב, המהוות קבוצה מתפתחת של מעמד ביניים פלסטיני. המחקר המבוסס על ראיונות עומק עם 50 נשים פרופסיונליות טוען כי למרות החסמים המונעים מנשים פלסטיניות גישה לשוק התעסוקה הישראלי ועל רקע אחוזי העוני והבטלת הנשים הגבוהה בנגב, 80%, קבוצה של נשים פרופסיונליות אשר הצליחה להיכנס לשוק העבודה הישראלי חובה אופני משמוע עטיפים וישירים המתבטאים באופנים שונים של הכחשת הגוף המעמדי הנוכח המאיים על יחסי הכוחות הקולוניאליים. בפלישתו של גוף מעמדי פלסטיני השווה מקצועית לגוף המעמדי היהודי-ישראלי הוא מסכן למעשה את יחסי הכוח והשליטה במרחב זה. אי לכך מופעלים כלפיו אמצעי משמוע שונים על מנת לייצר אי הכרה בזהותן המעמדית החדשה.
על מנת להבין את אופני משמוע הגוף המעמדי הפלסטיני בקרב נשים אלו, אעמוד על שלושה צירים תיאורטיים המספקים מסגרת אנליטית והיסטורית להבנת הרקע. שימו לב, אין לי מצגת, זה קצת מורכב, אז אני אסביר. אני אתחיל בשלושה צירים. רק לאט. אוקיי. מצטלבים. ההיגיון הקולוניאלי לאי ההכרה או להכחשה. הציר השני, ההיגיון הקולוניאלי לאי ההכרה המעמדית בהיסטוריה הקולוניאלית. והציר השלישי, המצטלב, הוא ההיגיון הקולוניאלי למשמוע הגוף הנשי. אני אתחיל מהציר הראשון, אי ההכרה בהיגיון הקולוניאלי. אנחנו בציר הראשון. אתחיל בכך שהקולוניאליזם המתיישב מוגדר כמבנה, שמטרתו לבסס ריבונות וזכויות טריטוריאליות על האדמה של היליד, כלומר מטרתו להתיישב ולהחליף את היליד באמצעות לוגיקת ההכחשה או העלמת היליד, מה שלורנזו מכנה The Logic of Eliminating the Native. העלמה הזו מקבלת צורות שונות, כגון הכחשת ההיסטוריה, הזיכרון הקולקטיבי, השמות, דרך עקירה פיזית, הדרה ומשמוע באמצעים אלימים ומוסווים, המוצדקים דרך אידיאולוגיות ליברליות ומודרניות. אחד המנגנונים הפסיכולוגיים המובאים בספרות, בהם משתמש הכובש על מנת לייצר תודעה שתאשרר את קיומו ונוכחותו ותעלים את קיומו של היליד, מכונה אי-הכחשה או אי-הכרה או הכחשה, המוסברת כמנגנון של הגנה עצמית, ראו ביבי נתניהו, המתבסס על שתי פרקטיקות, הסוואת אלימותו של הכובש והעלמת כל קיום של היליד. הסוואת אלימותו הינה תנאי הכרחי על מנת להצדיק ריבונותו כ-Original Social Body, ולמען הבטחת המשכיות ההתבססות הטריטוריאלית, אך גם על מנת למנוע מהיליד כל בסיס לטענה לבעלות על האדמה. והכחשה זו בהתייחסות המתיישב ליליד כאל רוח רפאים ללא גוף, מעצים המתיישב את תפיסת האדמה הריקה במרחב הריק המצדיקה את כיבושה. מנגד, הכובש זקוק להכרה של היליד בהיותו נכבש, בהיותו אדם לא פריבילגי, נחות וחסר קיום על מנת לבסס את ריבונותו ומקומו. בורדיה טוען כי אי ההכרה הינה מרכזית בתפקודה של האלימות הסימבולית, שכן השליטה יכולה להיחפות לאורך זמן אם היא מצליחה להשיג את ההוקרה שהיא אי ההכרה השירותיות שביסודה. אי ההכרה זו מאפשרת הכרה בשליטה כלגיטימית והפנמתה על ידי המשלטים, כך הופכת הריבונות לטבעית ברגע שהמשלטים מפנימים אותה. האלימות הסימבולית מיוסדת דרך דווקותו של המשלט בשולט. יעילותה של האלימות הסימבולית תמונה בכך שהיא מוטמעת בגופים ובהבטוס. דפקותו של המשלט בסדר הקיים היא פרי הפנמה של המיונים העוברים כטבעיים ושישותו החברתית של המשלט היא תוצרה. זוהי דפקות המותנית בחינוך והפנמה של השליטה עמוק בתוך הגוף. הפנמת השליטה נחשפת דרך הסימנים הגופניים, כגון אינוחות של המשלט לעומת תחושת הביטחון, תודה, והרווחה של השולט, כך השליטה מבססת את צטנותם לסדר הקיים ומותמעת בגופם של המשלטים, מה שעלול להוביל לתחושת ערך עצמי נמוך ואף להכחשה עצמית. התוצאה היא שהמשלטים מקבלים באופן מובלע את הגבולות הנכפיים עליהם המתבטאים בתחושות של חרדה או אשמה ואף בתשוקות. האלימות הסמלית אינה מורגשת, היא רכה ופועלת במישור התודעתי והרגשי, כפי שהראה במחקרים אנשים פלסטיניה. אני עוברת לציר השני, אי ההכרה המעמדית בהיגיון הקולוניאלי. הקטגוריה המעמדית היא ציר חשוב בשליטה הקולוניאלית ובכינון הלאומיות והתנועה הפמיניסטית במדינות המזרח התיכון ובהקשר הפלסטיני. ההיסטוריה של תולדות הכיבוש הקולוניאלי במזרח התיכון או בדרום אפריקה ממחישה את חשיבות מעמד הביניים האורבני והמשכיל ובעל התודעה הלאומית בתקופה הקולוניאלית. הנראות הפוליטית של מעמד זה אימה על השלטון הקולוניאלי שנקט שיטות מגוונות לחיקתו. אחת הדוגמאות המובהקות לניסיונות הכובש המתיישב להעלים או לדחוק את מעמד הביניים לקוחה מזימבבואה שבאפריקה, ווסט מראה לנו כיצד באפריקה הקולוניאלית צמחה שכבת משכילים שהיוותה את מעמד הביניים המתהווה דווקא מתוך החינוך המיסיונורי שהעניק למתיישב במטרה לנצל את המשכילים למערכת הקולוניאלית. כתוצאה מהאיום שהיה תמון בשכבה זו, בעיקר לאור את רחבותה לאחר מלחמת העולם הראשונה, המדינה הקולוניאלית פיתחה את החינוך התעשייתי על מנת למנוע את רחבות של מעמד זה ולעצב חברה ילידית לא מפותחת. אולם, מעמד הביניים לא הוכפף אל מול המציאות הקולוניאלית, אלא יצא ורכש השכלה מחוץ לאפריקה. המשכילים האלה חזרו כבעלי תודעה לאומית להיאבק על זכויותיהם. מאבקם כלל הקמת איגודים מקצועיים שדרכם יצרו בריתות עם שכבות אחרות באוכלוסייה. כתגובה לכך, השלטונות הקולוניאליים החלו לרדוף אותם פוליטית ולהפחידם באיומים. בריתות אלו היוו בסיס להתפתחות המאבק הלאומי, ומה שהמחבר מכנה The National Moment. הכחשתה של שכבה מעמדית זו התבצעה גם באמצעות חיזוק המנהג השבטי על חשבון שכבת המשכילים ממעמד זה. כך קרתו הבריטים, בריטים מנהיגי השבטים על מנת להדק את השליטה במעמד הביניים, כך שיהיו מוכפפים למנהיגות השבטית שהייתה כפופה לזו הקולוניאלית. בהקשר הפלסטיני, בהמשך לאותו ציר,
תהליך התרבותו של מעמד הביניים הערבי והפלסטיני שזור, כמו שאמרנו, בתהליך הקולוניזציה של המזרח התיכון ובמאבק בו, ובניסיונות לשלול את הכוח הפוליטי ואת כוח ההתנגדות של השכבה בעלת ההון התרבותי הפרופסיונלי הרב ביותר בחברה הערבית. הנרי רוזנפלד היטיב לתאר זאת בקשר לפלסטינים. לדבריו, באמצעות דחיקת המעמדיות די-קלאסים של הערבים והפיכתם לנבדלים שטחיים ולבנטינים, לא רק שהמדינה מצדיקה את יעדיה, בעיקר הפקעת אדמות ועצים החוקיים, הגבלות ורגולציות בכוח, אלא גם מונעת מהערבים תמיכה על ידי מדיניות הדה-טריטוריזציה וניסיון לדחיקת מעמדיותם כאמצעי הוצאה לפועל של מדיניות כזו בכמה רמות מצלבות. בהיסטוריה הקולוניאלית של המזרח התיכון לבשה דחיקת מעמד הביניים צורות שונות של אסטרטגיות וניטרו לאינטרס המעמדים המשותף של התושבים. אחת הידועות שבהן הייתה הפרד ומשול באמצעות יצירת נתיני מדינה ופוליטיקת הנכבדים, בשיטה זו נוצרה תקרת זכוכית קולוניאלית כהגדרתו של דייוויד רוטנפה, בתגובה להצהרת בלפור, האינטליגנציה הערבית והשכבה השלטת בפלסטין החלה להתארגן כקבוצות של ועדות מחאה לאומיות. הקבוצה השלטת בעת ההיא הייתה אליטה של בעלי אדמות, סוחרים, פקידים, גבוהים, קבוצות פרופסיונליות ואריסטוקרטיה דתית, שהיו מחוברים בקשרי משפחה, הייתה זו שכבת המיעוט השלטת של הפלסטינים שהתגייסה למאבק על זכויותיה ועל שמירת האינטרסים הכלכליים והלאומיים. אף על פי שהמשטרים הקולוניאליים ניסו לטשטש את האינטרס המעמדי ועודדו תחרות בין הקבוצות על משרות ועבודה, המעמדות התאחדו במאבקם בתנועה הציונית ובמשטר הקולוניאלי האחראי למצבם הכלכלי, והתעוררה מחאה פוליטית כלל פלסטינית גם מקרב הארמון. אסטרטגיית הדה-מעמדיות בגבולות ישראל נפרטה למדיניות של הפרדה באמצעות שלטון צבאי ופיתוח מעמד יהודי עירוני בד בבד עם שלילת כל הזדמנות לפיתוח מעמד ביניים ערבי. בעוד שמעמד הביניים הערבי הוקפא על שמריו, מעמד הביניים היהודי התפתח בעזרת סיוע כלכלי ממשלתי, ישראלי ואמריקני, והפך לגורם הדומיננטי בכל זרועות השלטון. כך נוצרה שכבה שלטת שינקה את מקורותיה ואת משאביה הכלכליים מאדמות ומרכוש הפלסטינים שנעקרו ממולדתם, והפכה אותם למשאב לקידום מעמד הביניים הבורגני והמגזר הפרטי היהודי. לכן מעמד הוא ציר ניתוח חשוב, שיש לרעננו בקרב אוכלוסיות מוכפפות כמו החברה היהודית בנגב. מניעת השקעה בפיתוח היישוב הערבי, מניעת הזדמנויות לפתח מעמד ביניים ערבי, הם חלק משעבודה של חברה זו למדיניות קולוניאלית מתיישבת, שפגיעתה באינטרס הכלכלי ובצמיחתה של אליטה מעמדית ערבית מייצרת סובייקט מוכפף באמצעים כלכליים לאומיים. אמצעים אלה כוללים החלפה של הקטגוריה המעמדית הצומחת בקטגוריה תרבותית במישור התודעתי. אני עוברת לציר השלישי, המצטלב עם הצירים האחרים, בעצם למה נשים, ההיגיון הקולוניאלי למשמוע גופן של נשים יהודיות. בהקשר של קולוניזם התיישבותי, גוף האישה ילידית הוא מתונימי לאדמה שהמתיישב חושק בה, כפי שקין טוען. עבור המתיישב, הדמות של האישה הילידית היא מתונימית לגידול ולייצור האינסופיים של אדמה גוף, אשר מונעים ממנו להתרחב, ולכן היא נתפסת כגוף עודף שיש להכחידו. העלמת הגוף הנשי היא חלק מהעלמת הגוף הקולקטיבי של האוכלוסייה הילידית. זוהי תפיסה של הטכנולוגיה של הביטחון, שלפיה האוכלוסייה הילידית היא מקור לסכנה או לאיום ביטחוני שיש לעקור. בהקשר הפלסטיני, גוף האישה נתפס כאיום שיש להפחידו או לשלוט בו. לפיכך, בקולוניזציה של הגוף הנשי, הכיבוש למעשה כובש או שולט באוכלוסייה הפלסטינית. תפיסה זו מטביעה את חותמה על הגוף הנכבש, גם בעיני הפלסטינים, כיבוש האדמה המתונימי לחדירה אל הגוף הנשי הפלסטיני. כאשר האדמה נכבשת, גוף האישה מצוי בסכנה, מאחר שהוא הופך להיות מטרה לכפייה של אלימות קולוניאלית. חדירה זו מחזקת את תפקיד הגבר הפלסטיני כמגונן פטריארכלי, וכך נשים מאבדות את סוכנותן ונתפסות כקורבנות הזקוקות להגנתו של הגבר. במחקרים מצאתי כי הכחשת זהותן המעמדית של נשים פרופסיונליות בזירה ציבורית מתרחשת דרך אמצעים סנסוריים של תחושת ההיעלמות במרחב הקולוניאלי, דרך מסמנים אותם הציד. כחלק מהממצאים, ואני אתחיל בכמה מסמנים. המסמן הראשון זה בעצם להכחשת הגוף המעמדי דרך הכחשת השפה. הפיכת שפת היליד ללא לגיטימית במרחב הקולוניאלי היא אחת הדרכים להכחשת נוכחותו ממרחב זה. השפה הערבית מתויגת במרחב הישראלי כשפת האויב, ולכן היא נתפסת כמסמן נוסף של אחרות עוינת המבצעת דה-הומניזציה של הערבים. כל מי שמדברת בשפה הערבית מסומנת מיידית כאויבת או כמי שמדברת בשפת האויב, ולכן חובה גזענות ברמות שונות. הנשים המרואיינות מדווחות על החשש שמא עמיתים ומטופלים יגלו שהן ערביות, ולכן הן ניסו להסתיר את דיבורן בערבית. פסיכולוגית מספרת על ניסיונה להסתיר את זהותה הערבית בעת מפגש עם מטופל יהודי חרדי. ציטוט, והיה מקרה בשבוע שעבר של משפחה חרדית שזה לא היה שעת טיפול שלי, והאבא נכנס לשאול שאלה, ואיך שקלטתי שהוא נכנס, ניתקתי את הטלפון.
אנשים מדווחות על החשש להביע דעות פוליטיות, לדבר על זהותן הלאומית הערבית ועל החשש מסימונן כאחרות עוינות, מה שמוליד תחושה של חוסר שייכות למרחב, כך מספרת אחת מעובדות מערכות הבריאות. יש בפנים משהו בבטן שלי שלא נותן לי להיות שקטה שזה המקום שלי, שאני יכולה להגיד כל מה שאני רוצה, להגיד בלי לחשוש מדברים שאני חושבת עליהם, אז מהבחינה הזאת זה מפריע. החשש מסימונן כאחרות עוינות הופכת לרגישה יותר בתקופת מלחמות. לפעמים, טוב, אחת מהם מספר, לפעמים יש לנו ישיבת צוות, אני לפעמים לא מרגישה שייכת. אם נתייחס למה שקרה לפני תקופת הגרדים שהיו פה, הייתי מאוד סגורה בחדר שלי, לא רציתי לשמוע הערות כי נתקלתי המון בהערות. העדפתי לצאת רק לקחת דואר, אז יצאתי לדברים האלה, לא ניהלתי שיחות לגבי דברים שקשורים לפוליטיקה כי התגובות לא ממש אהבתי אותן. הסימון השני נעשה דרך חיזוק נוכחות הריבונות היהודית על פני הערבית, דרך שליטת ההגמוניה במוסדות הציבוריים שמתבטאת בעיקר בחסימת קידומן של נשים והצבת נשים יהודיות בלבד בצוות הניהול. כך מתארת ומדווחת אחות טיפת חלב למשל על אי קידומה. היא אומרת, בכל הקטע הזה אני מרגישה שאנחנו החיות הבדואיות לא מקבלות את הבמה שלנו כמו שצריך. לא נותנים לך, את מכירה את התרבות שלך יותר ממישהי אחרת, יכולה לנהל את התחנה יותר טוב כי את מכירה יותר טוב. אי קידומן של נשים בזרעה הציבורית נשענת על דימויין הוולדני, כך מספרת אחת מהן. כשרציתי לצאת ללמוד לתואר הראשון והשני, הפיקוח היה נגד זה, ולא רצו שאני אצא ללימודים, והתחילו ללעוג ממני, את חושבת שזה קל? את חושבת שהלימודים קלים? יש לך ילדים? חרם. יש לך תינוקת? חרם על הילדים. מה זה מעניין אותם חרם על הילדים? כאילו זה לחסום אותך, לא רצו, התחילו לצחוק וזה מעליב. הסימון השלישי, סימון הגוף הנשי הדתי כמאיים, שימוש במסמן הדתי הנשי, כיסוי הראש כאמצעי להפחדה, מהווה מרכיב נוסף באי הכרה בגוף המעמדי והפיכתו לגוף מאיים. כך מספרת עורך הדין מוסלמית שביקשה שהאותה כיסוי ראש. רציתי לעשות שם סטאז', אך המנהלת הסתכלה עליי והייתי עם הלבוש עד הסוף. היא אמרה לי בהתחלה כשנכנסתי, את דתייה, היא לא רוצה שמישהי דתייה תעבוד שם, אז לא התקבלתי. אחר כך הבנתי שהם לא מעוניינים במישהי עם כיסוי ראש. עד עכשיו דיברנו על אמצעי משמוע ישירים, אני עוברת כרגע לאמצעי משמוע עקיפים, שזה חיזוק הפטריארכליות וחיזוק השלטון השבטי. חיזוק הפטריארכליות בשוק העבודה נעשה באמצעות, אני נותנת רק דוגמה אחת, בגלל קוצר הזמן, נטילת זכויותיהן של נשים פלסטיניות ועבודתן, דבר גורם להן להיות בדמויות הפטריארכליות במשפחה. דוגמה לכך הוא סיפורה של ספרנית רווקה, שאביה תמך בתמיכה כלכלית בלימודיה והתעמד עם המשפחה המורחבת כדי שתתיר לה לצאת, אך כשהיא אינה מקודמת והיא עובדת במשרה חלקית, הוא מתחיל ללחוץ עליה לסבת מקצועה להוראה כדי שתסתכר בכבוד. אז זהו, לקראת הסוף, רק בגלל שעבדתי 4 שעות, אז אבי התחיל לא לאהוב את העבודה. את לא מספיק מרוויחה. בדיוק בזמן הזה אחותי השנייה סיימה הוראה, והתחילה לעבוד בבית הספר אצלנו כמורה והרוויחה טוב מאוד, והייתה מסיימת ב-2 את העבודה. אני עד 8 בערב שרפתי ים של שעות, ולא הרווחתי כל כך. אז הייתה כל הזמן ההשוואה הזאת בין אחותי לביני, גם במיוחד שאין תנאים, באמת הוא התחיל לחשוב אם עשיתי בחירה טובה או לא. כל הזמן אמרתי שהיה לי טוב, וזה עניין של זמן. הוא קיבל החלטה. זה ממש לא טוב לך, ותעזבי את זה ותחזרי לפה להיות מורה. נראה לי שאני אעזוב את העבודה. אני אצא. מתוך ייאוש אמרתי, אני יושב בבית כי בינתיים אני אצא. את לא מאמינה כמה קשה היה לי. לעבוד רק 4 שעות בזמן שאת יכולה לעבוד יותר. הדוגמה השנייה היא חיזוק השבטיות, דרך חוזים ממסדיים שבטיים. זהו אמצעי נוסף למשטור הגוף המעמדי, דרך מסמן נחיתות נוסף, דרך המסמן השבטי. חיזוק השבטיות, או מה שממדע ממחנה החוק המנהגי. למשל באפריקה, חיזוק החוק המנהגי נועד על מנת לשלוט בילדים באמצעות מוסדותיהם שלהם. הדבר דרש מהקולוניאליסט להציב את הילדים במוסדותיהם ולעצב מעמד, שדרכו ניתן היה לשלוט דרך קווי תחום מעמדיים. ההפרדה לא מוצדקה שם על בסיס גזעי או אתני, אלא על בסיס של פלורליזם אתני. כך הוסוותה האלימות היומיומית של הכובש דרך הסמכות הילידית של השלטון המנהגי, ולא של השלטון הקולוניאלי. חיזוק השבטיות נועד למנוע מהילידים לחצות את גבול המסורת ולצאת לשוק החופשי הקולוניאלי. השבטיות שימשה כלי מתווך עבור השליטה הקולוניאלית והסוותה את השיח מגזע לשבטיות. במקרים רבים, נשים פרופסיונליות המנסות לפעול לפי הקוד המקצועי, כמו עורכות דין, עובדות סוציאליות בעיקר, יועצות בבית ספר, גם כשכרוך בכך סיכון חיים בעקבות פגיעה בקוד השבטי, אולם לא אחת, גם לאחר איומים שמציג שבט זה או אחר, או לאחר שהן פונות לאחראי ניתן הממסד הישראלי כדי שיפתור את הבעיה מבחינה מקצועית, הממסד מעדיף לשתף פעולה עם הקוד השבטי ולא להתנגש בו. העובדת והאוכלוסייה המטופלת נשארים כך ללא הגנה. עובדת סוציאלית סיפרה שבעצם, טוב, פה אני חותכת את הדוגמה ואני אסכם,
בהמשך להיררכיית הגוף המעמדי של גורדיה לפי הגופן של נשים ואנשים לא לבנים, אינם לא אנושיים ולא נשלטים, לעומת גופם המתורבת והנשלט של לבנים בורגני, מתואנת במאמר זה כי גופן המעמדי בורגני של נשים פלסטיניות שחודרות לשוק העבודה ההגמוני, מאיים על היררכיית הגוף המעמדי הנדונה. האיום תועלת מייסון מגולם בסכנת התרבותה הקולקטיבית של קבוצה זו, ופחות בהתפתחותה האינדיבידואלית. במילים אחרות, אישרור נוכחותה של קבוצה מעמדית בורגנית של פלסטיניות ילידיות משקף את פוטנציאל ההתפתחות המעמדית של קבוצה זו ולא התפתחותו של הפרט המעמדי, ובכך מגולמת מסוכנותו. אי לכך, במקרה שלפנינו, נמצאו שתי אסטרטגיות של משמוע של אלימות, או של אלימות סימבולית שבאמצעותן מוכחש הגוף הנשי מעמדי פלסטיני. ישירים באמצעות הגוף, הרגשות והתשוקות, ועקיפים על ידי חיזוק השליטה הפטריארכלית והשבטית. האסטרטגיה הישירה הזו כופה תחושת הכחשה והדרה מוחשית דרך הרובד הסנסורי, הפועל מתוך פחד וחשש אשר מדמים את תשוקותיהם ורצונותיהם של אנשים המעוינות. משמוע זה, אותו אני מכונה משמוע סנסורי, כלומר משמוע הרגשות באמצעות הגוף, הוא אמצעי להדרת הגוף הסימפולי והחברתי של האויב מבפנים מתוך המרחב הקולוניאלי, במטרה לשעתק את יחסי הכוח. תחושות אלה מבנות את הפנמת נחיתותן במרחב שכביכול אינו שלהן. הבניה זו מבטיחה את תחושת ריבונותו של המתיישב במרחב. כך מובנית האישה הילדית במרחב כדמות כפותה ומגודרת, לעומת המתיישב כדמות חופשייה ושולטת. כך הופך הגוף הפלסטיני המעמדי לגוף חרד, לא יציב, לא בטוח, בנוכחותו במרחב הקולוניאלי, ועוד נוכחותו של המתיישב יציבה ואף לגיטימית. שלוב קבוקיה מכנה משמוע זה כיבוש התחושות, הכולל אופנים אלימים של מישול קולוניאלי הפוקד את הטכנולוגיה הסנסורית המנהלת את הגוף, השפה, המראה, הזמן והמקום. האלימות הקולוניאלית משתעתקת בשוק העבודה באמצעות כיבוש התחושות הממשמעות את השפה, הגוף, הרגש, וקובע עבורם מה ראוי להיאמר ומה לא, מהי השפה הלגיטימית לשימוש במרחב הקולוניאלי, מהן הדעות הלגיטימיות במרחב זה, מי רשאי להביע אותן ומי לא. אמצעי משמוע אלו מייצרים את מה שג'פרי מכנה הסוגיית המוגזה הפגוע, אשר מעוניין להשתייף, אך יודע כי דבר זה לא ייתכן, ובכך מאבד את תחושת הלגיטימציה העצמית. תודה. אז אני רוצה להתחיל, הפתח שלי דומה בצורה מעניינת וקצת סמויה, אבל די בולטת לפפר של שרב, לא באופן לא מתוכנן, ומעניין אם יהיה פה איזשהו אפשרות לחיבור. מורות ועובדות סוציאליות אינן קבוצות מתויגות. אנחנו משלמים עכשיו מחיר על חלונות פתוחים. הן קטגוריות מוערכות המזוהות עם נשיות מעמד בינוני משכיל, בעל סמכויות פיקוח, תיוג והצבא משל עצמה. כיום, כשהמדינה כפרויקט ניאו-ליברלי המתבסס על משמוע של העצמי, כך שהאזרחות הולכת ומתרוקנת ממרבית התכנים של חלוקה מחדש וזכויות חברתיות, מערכות התקצוב של המדינה לא מוכנות עוד לממן את מה שנתפס ככוח עבודה יקר מדי, שהתפוקה שלו אינה ברורה ואין פועלות באמצעות רפורמות ורכש מדינתי להשגה לאחור של מערכות הערך וההכרה המקצועיות שיקנו לתעודות שהשיגו עובדות סוציאליות ומורות את מקומן במערכות הציבוריות. בהקשר זה אני מעלה שאלה על המאבק על ערך והכרה מול תהליכים סמויים ולא מדוברים של נישול מערך ומהכרה במיומנות המקצועית. אני מתחילה לבסס את הטיעון במבנה הרגשות שאני מעוניינת להציג בעזרת מערכת של טיעונים שהוצגו על ידי מחברים שונים שקשרו בין מעמד, במיוחד מעמד העובדות והעובדים, ורגש. למרות העיסוק החוזר בשאלת המיקום המעמדי כקשור במבנה רגשות, עד לאחרונה הדיון בנושא הזה לא טיפל בתהליך החברתי שנחווה על ידי מי שמנושלות מערך והכרה שכבר הושגו בעבר ומתבוננות בתהליך הנישול שלהן כשעליהן לשמר את יחסיהם החברתיים במקומות העבודה שלהן ואינן יכולות לתת ביטוי גלוי לרגשותיהן
או למאבק שהיו רוצות לקדם, על מנת לשקם את הערך וההכרה המגיעים להם לדעתן. בהיעדר דיון בתהליך הזה, נותרו היחסים בין רגשות, למשל בין רגש הבושה ורגש הטינה, לא מספיק ברורים, ולפיכך אני לוקחת על עצמי כאן לתרום לביאור של יחסים אלו באמצעות דיוני במבנה הרגשי בו מתקיימים בושה וטינה זה לצד זה. נקודת המוצא שלי היא טיעונם ההיסטורי של ריצ'רד סנט וג'ונתן קוב בספר שלהם The Hidden Injuries of Class. בספר שלהם הם הגדירו מעמד ככאב רגשי, כאב רגשי הנחווה בהיעדר מכובדות תעסוקתית, שבשנות ה-60 כל כך נקרכת ביציבות תעסוקתית ובמאבקי עובדים שהיא מאפשרת. סנה המשיך את פיתוח הטיעון ב-Corrosion of Character, וטען כי הכאב הרגשי האמור קשור בכישלון תהליך ההסתגלות של מי שכמהים ליציבות תעסוקתית ולהכרה שהיא מעניקה, אל צורות ההעסקה החדשות המנשלות מהכרה כזו במיומנות ובהערכה של תרומתם של עובדים. במבט יותר ממוגדר, אורשי, מקמה את הניהול הרגשי כמעמדי באמצעות הבלטת התהליך בו מבססות עובדות בעיסוקי השירות והטיפול את השייכות הארגונית שלהן ואת ההישרדות שלהן בארגון דרך מנגנון תיקון רגש. לשם כך יצרה את ההבחנה בין משחק שטוח שבו הרגש המתוקן הוא רק מנגנון הישרדותי, לעומת המשחק העמוק שבו הרגש המתוקן משנה את ההתנסות ממש ומבטא השלמת תהליך השייכות וביסוס הערך באמצעותו. מנקודת מבטו של איאן ברקיט אין הבחנה בין הרגש לבין היחסים המעמדיים. ולפיכך, לא ניתן לחשוב על מעמדיות של מבנה רגשות מחוץ ליחסים מעמדיים, למפגש ולמאבק המעמדי. הדגש על יחסים עולה גם אצל אנטיאס, שטוענת שהיחסים המעמדיים הם המאבק לביסוס השייכות או המאמץ להגדלת הנגישות למשאבים חומריים, למשאבי הערך וההכרה. מנקודת מבטה של אנטיאס, יחסים מעמדיים ספציפיים מתקיימים בכל הצטלבות של מקומי מעמד מגדר אתנו-לאומיות, אך יש לברר את אופיים הפוליטי מבלי להפחית בחשיבות הסירוב לקבל את הגדרותיהם של בעלי הכוח ביחס למשמעויותיה של השייכות. ביחס לשאלה על המשמעות הרגשית של היחסים המעמדיים, סקייטס, היא שעשתה את הצעד המהותי ביותר בהבהרת המבנה הרגשי המעמדי. לטענתה, פוליטיקת רגש מבטאת את היחסים המעמדיים בצורתם כסירוב ועדיפה של רגשות הבושה, ההשפלה, המבוכה, המוקצים למי שמנושלים מערך והכרה, והתחברות לרגשות של גאווה, של זכאות לתחושת ערך, זכאות להכרה. מנקודת מבטי, ראייה זו של סקאגס אינה מתאימה למי שאינם ממוקמים בקטגוריה מתויגת באופן גלוי, ואף תעודות והשכלה עדיין נחוות על ידן כבסיסם של ערך והכרה. לכן, עלינו לפתח אנליטית את היחסים בין רגשות המופיעים בו זמני, ולא להניח את העדיפה של רגש הבושה, אלא לשאול מה מתקיים לצידה. כאן אני מגיעה לטינה. הטינה הוצגה על ידי ברבלט, אני חושבת שיש כאן איזו תקלה, נכון? לא יודעת. כנראה בסדר. וכנראה בסדר. הטינה הוצגה על ידי ברבלט כרגש מעמדי, באופן מיוחד, שכן היא מתעוררת בתגובה לנישול. היא מתעוררת בהקשר של תחושת זכאות שאינה מתממשת. נניח כאשר מגיע לה למורה או לעובדת הסוציאלית איזשהו יתרון, איזשהו תגמול, אך היא אינה יכולה לקבל אותם, ובמיוחד אינה יכולה לקבל את ההצדקות לכך שלא קיבלה אותם, משום שאינה מוותרת על תחושת הזכאות, והיא נחושה להיאבק על זכאותה הזו. כלומר, רגש הטינה משקף עמדת כוח פוטנציאלי, גם אם בתוך הקשר של תלות במשרות גרועות ככל שיהיו. יחד עם זאת, על עובדות ועובדים לנהל את הטינה כך
שלא ייפגע דימויים כבעלי מיומנויות רכות העולמות את מקום העבודה. במערכות, מערכות החינוך והרווחה בישראל עברו תהליכים סמויים וגלויים של הפרטה, ותנאי העסקה של עובדות סוציאליות ושל מורות לעתים קרובות מסבים להן בושה. הן עובדות קשה יותר מחברותיהן בעיסוקים אחרים ומסתכרות פחות מהן. הן אמנם מחוברות לתחושת משמעות, לתחושת שליחות, שייכות, סיפוק, אך מול שוק העבודה והפערים בו הן בכאב רגשי גדול. איזה רגש עולה בתיאורו של כאב מעמדי מגדרי זה? המחקר שעשיתי, כמו שאתם רואות, מבוסס על 20 רעיונות שנערכו על ידי צליל שריקי במאסטר שלה. מדובר במורות יהודיות, מועסקות בבתי ספר יסודיים, וכן 10 רעיונות שנערכו על ידי מרטין וילר עם עובדות סוציאליות, גם הן יהודיות, בעמותות כאלה שהן לפעמים פעילות באיגוד המקצועי. בניתוח שלי, תמת התינה היא תמה דדוקטיבית. אני מפעילה אותה בעקבות ההתכתבות שלי עם ג'ק ברבלט. לעומת זאת, ביטויי תסכול, סליחה, לא לעומת זאת, את ביטויי התסכול של העובדות פירשתי כתינה מנוהלת. ההגדרה, התינה מנוהלת, מאפשרת לרגש להיות נוכח מבלי לסכן את מקום העבודה ותוך שמירה על דימוי העובדת הראויה. בציטוט הזה אני מציעה לכם לראות תינה כלפי הנישול מערך. נישול מערך בצורתו כהשגרה של תחלופת עובדים. אומרת לנו עובדת סוציאלית. כשאני מתקשרת לאוסית שעובדת במסגרת של תעסוקה ומדברת על מטופל שהיה לפני שנתיים אצלה, היא מופתעת. היא מופתעת מכך שאני עובדת כל כך הרבה זמן. בצוות המקצועי יש אנשים שכל הזמן חושבים על לעזוב, אבל הסיבות שונות, כלכלית, תנאי העסקה ירודים לעומת השוק הפרטי, אבל לא רק, גם תפיסות מקצועיות של ארגון שטוח שאין לו שום מחשבה על קידום העובדים. העבודה הזו מתבססת על מכרזים, המכרזים לא רואים את הצורך של העובד בפיתוח וקידום מקצועי, העמותה חושבת על זה, אבל אין לה כסף, כי זה לא מתוקצב במכרז. העמותה יכולה לשחק קצת עם התקציבים של עצמם, אבל זה מוגבל ופוגע ביכולת שלה לשמר עובדים. זאת אומרת, התינה היא כלפי ההקשר שבתוכו מתנהל השירות שבו היא עובדת ובו היא מאמינה. בשקף הבא, אני מציעה לכם לראות תינה כלפי היעדר הכרה במיומנות, בצורה הספציפית שלה כהתעלמות מהצורך בהכשרה מקצועית. אומר לנו עובד סוציאלי שעוסק בעבודה עם ילדים בצרכים מיוחדים. יש הרי רשימות המתנה מטורפות של ילדים שזקוקים לטיפולים האלה. ילד שלא מגיע בזמן מצבו חמור יותר. כדי לעשות עבודה טובה בגילאים האלה, אתה צריך עבודה מוקדמת, אינטנסיבית, שההורים יהיו חלק, שהעבודה תהיה חלק מהקהילה. ואיך זה קשור לעובדים? נאמר ואני שנתיים בעבודה הזאת, משלמים לי מעט, אין אופק התקדמות, לא מסכימים לשלם לי הכשרות, אני לא מצליח לממן את ההתפתחות המקצועית, איכות העבודה שלי נפגמת, ובחוץ מוכנים לשלם לי יותר מפי שתיים. למה לא לעשות את זה? אנחנו מרגישים את התינה עולה בהשוואה מול הדימוי של הדובר על איך הדברים צריכים היו להתנהל. מגיע לו הכשרה מקצועית ממומנת על ידי מקום העבודה, אבל אין לו סיכוי לקבל אותה. אני עוברת לציטוטים של תינה כלפי חשדנות, של תינה אצל מורות. כאן אני מציעה לכם לראות תינה כלפי החשדנות שנמצא שהיא מופעלת כלפי מורות כמו כלפי אחרונת מבקשות קצבאות הרווחה. כל מה שרצית להדפיס היא, המנהלת כלומר, ביקשה ששלושה אנשים יחתמו על הטופס שאת רוצה להדפיס. תלכו לפה, תלכו לפה, תלכו לפה, ותחתימו ותראו לי את התוכן אם צריך את זה או לא צריך את זה. היא פשוט הטריפה אותנו. וכל דף שעבר וכל טוש שלקח, היא צריכה לחתום ולשאול ולהגיד. ברור לגמרי שהמורה סבורה שמגיע לה תנאי העסקה מינימליים שבהם היא יכולה איתה להשתמש בציוד. היא לא מקבלת את הציוד הזה, ולא רק זה, היא מובנית כזרה ומסוכנת. ובשקף הבא, אני מציעה לכם לראות תינה כלפי הנישול מערך.
הם, ההנהלה, הקטינו את החדר של סדנת הנגרות ב-80% והכפילו את כמות הילדים. זה נהיה מסוכן. טכנית לא היה מספיק מקום בשבילם בחדר. אז הוא אמר לי, חלק מהילדים יעבדו בחוץ. איך יעבדו בחוץ? ומי ישגיח על הילדים? אמרו לי, את, איך אני? איך אני אעשה דבר כזה אם אני עם חלק מהם בפנים? המנהל אמר לי, זה בעיה שלך. אמרתי, לא, זה בעיה שלך, לא שלי. הוא אמר לי, אני המנהל ואת המורה. אז התקשרתי לארגון המורים, למחרת הוא קיבל מהם על הראש. הם אמרו לי, חד משמעית, את לא תיכנסי לכיתה בתנאים שהוא דורש. אמרו לי, לא לשתף פעולה. כאן התינה מקבלת אופי של פעולה, משום שלמורה יש איגוד מקצועי, אבל חד משמעית ברור לה שהיא נתבעת לעשות משהו שהיא הייתה צריכה להיות מוגנת מפניו. בשקף הבא אנחנו רואים תינה כלפי הנישול מהכרה במיומנות. הרצון לרצות את ההורים הוא מטורף. אז כדי להשתיק הורה היא יכולה להגיד לו, אוקיי, אתה יכול להצטרף לטיול, אפילו שאין מקום באוטובוס. ואסור, זה אסור. אז אם רכזת טיולים אמרה לה, חמודה, זה אסור, זה הדברים שאסור לנו לאפשר. המראיינת שואלת אותה, ובכל זאת היא מאשרת אותם? ובכל זאת היא מאשרת אותם כדי לתת את המילה האחרונה, כי היא המנהלת. זה, אם את חייה להגיד, אתם רואים שאם את חייה להגיד שזה מעצבן אותם, היא נמנע, זה מרגיז, זה, או הנה, זה מעצבן, זה מתסכל. התינה כלפי, גמרנו תינה, אז אז בעצם מה שאני ניסיתי להראות לכם כאן בדיון הזה שלי, בניתוח שהצגתי, זה שגם העובדות הסוציאליות וגם המורות יודעות איך צריך היה לנהל ולתפעל רציונלית את המערכות, אילו המטרות היו איכות השירות, איכות שירות הרווחה, איכות התהליך החינוכי, הן יודעות היטב איך זה צריך להיות. ויש להם גם ביטחון חד משמעי וברור במסירות שלהם לשירותים איכותיים כפי שהם נתפסים מנקודת מבטם. התינה שהן חוות היא תינה שבו זמנית היא מגיבה לפגיעה בזכויות שלהם ולביזוי שהמערכות שהן מפעילות מפנות כלפיהן, כלפי הידיעה שלהן שהן לא יכולות לתרום את חלקן לתפקוד ראוי של המערכת. זאת אומרת, המערכת חובה אותן כמעט כמיותרות. במיוחד את הידע שלהן היא חובה כמיותר אם לא מסוכן לה. התינה היא רגש שעולה כאפיון של עמדת בקיאות. גם העובדות הסוציאליות וגם המורות יודעות איך צריך היה לנהל ולתפעל את המערכות האלו. אני רוצה להדגיש בפניכם, סליחה, את האפשרות לחשוב על מה שהראיתי לכם כביטוי לפוליטיקת רגש בצורה מורכבת יחסית. המורות והעובדות הסוציאליות חוות בושה מול חברים, אבל לא שותפות לשלילת זכאותן, ומכאן רגש התינה שלהם. המבנה הרגשי שנחשף הוא מבנה רגשי של תינה, תינה שמתבססת על היעדר שותפות ערכית, תפיסה חלופית על הזכאות וגם ערעור על נקודת המבט של הממונים, ואני מציעה לכם לראות שיש פה פוטנציאל למאבק בהתרחקות הזאת מהעמדה של המערכת, ולצד זה בושה שבניתוח שלי לא הראיתי אותה, אבל היא מתבססת על שותפות ערכית, למשל התפיסה שעבודת נשים צריכה להיות מתוגמלת כמו שצריך. בעצם התאמצתי להציג פה את המבנה הרגשי הזה, משום שאני רוצה לקדם פה טיעון שמבנה רגשי מאוד דומה אפשר למצוא במיקומים חברתיים שונים, במיקומים שונים של הצטלבויות מימדי דיכוי. למשל, אני בעבודה שלי מצאתי את אותו מבנה רגשי גם כשעשיתי מחקר על עובדות קבלן וגם כשעשיתי ראיונות עם
הממונות בתוך משרדי הממשלה שמעצבות את המכרזים שבהם עובדות הקבלן מועסקות. באופן דומה מצאתי את אותו מבנה רגשי כשניתחתי רעיונות עם אמהות בעוני, שיש להם תפיסה מאוד ברורה על איך המערכת שוללת את הזכאות שלהן, אבל הן אינן מוכנות לשתף פעולה עם השלילה הזאת. הדמיון בין המיקומים האלה מסמן לי, וזה מה שאני רוצה להציג כאן, פוטנציאל לשותפות וסולידריות מעבר למיקומים מובחנים. בכל אחד מהמיקומים האלה אנחנו שומעות על פוטנציאל למאבק, על סירוב לשתף פעולה עם הנישול מערך והכרה. אם אנחנו נהיה מוכנות מצד אחד להכיר במיקומים המובחנים ובספציפיות של המבנים הרגשיים שכפי שהם נחווים בכל מיקום כזה, להכיר בכך, אבל במשותף, לסמן את האויב המשותף, במקרה שלנו, המדיניות הציבורית הניאו-ליברלית, אפשר יהיה, זה אני רוצה להציג בפניכם, אפשר יהיה לצפות לצמיחתה של תנועת התנגדות משותפת שמחברת בין מיקומים מובחנים במקום להפריד ביניהם. אז נחכה ונראה כיצד היא צומחת לנגד עינינו. תודה רבה לכם. הנה. אני רוצה להזמין את דוקטור עמוס נוי. הוא בעל תואר שני במדעי המחשב ותואר שלישי בפולקלור ותרבות עממית מהאוניברסיטה העברית בירושלים. ספרו המחקרי עדים או מומחים על אינטליגנציה יהודית מזרחית בירושלים בתחילת המאה ה-20 יצא לפני שנתיים בהוצאת רסלינג. ספר השירים שלו, שלום לאדון העורב, קיבל את פרס פרס שרת התרבות לספר ביקורים בתחום השירה. ויצא לספר ביקורים בתחום השירה. ויצא לפני שנה בהוצאת עולם חדש. הוא פעיל חברתי ומשמש יועץ מדעי בהפקה של סדרת טלוויזיה העוסקת בהיסטוריה של יהודי המזרח. כותרת ההרצאה שלו היא פואטיקלי קורקט. זהות אתנית והפרפורמנס הסוציו-פואטית. בבקשה, עמוס, יש לך 20 דקות. תודה רבה. שלום, תודה רבה. אני שמח להיות פה, שהתאפשר לי לדבר פה למרות שאני לא סוציולוג. אני אכן אדבר על הפרפורמנס הסוציו-פואטי, מושג שאני חושב שאני טבעתי אותו. הבעיה הגדולה שלו היא העובדה שהספל צ'קר מחליף אותו לסוציופתי באופן גבוה. אז אם אני... בבקשה, קח את זה כרמז. אז אני גם לקחתי את זה כרמז. אפתח כמתבקש בציטוט של בורדיה מהמאמר המכונן שלו מי יצר את היוצרים עם אחת הפסקאות האחרונות. הוא אומר כך: לנתח מבע כלשהו, ניתוח סוציולוגי תוך התמקדות בלעדית ביצירה, פירושו לאסור על עצמנו לנוע הלוך ושוב כל העת מן התכונות התמטיות או הסגנוניות של היצירה, רק בתנאי שנתקדם מעבר לפוזיציה שבין הניתוח הפנימי והבלשני לבין הניתוח החיצוני, אפשר יהיה להבין במלואן את התכונות המיוחדות, הפנימיות באמת. כן, אני מקריא את השקף, ואני אנסה להרים באיזשהו מובן את הכפפה הזו שזרק לנו בורדיה, לנסות לגשר בין הפואטיקה של היצירה ואפילו של השיר הבודד, השייכת מסורתית לחקר ספרות והפולקלור, ובין הסוציולוגיה של מוסדות תרבות, משטרי טעם, מנגנוני בדלות, כלכלת הון ותרבותי של הצרכנים. חוקרי וחוקרות ספרות עם רגישויות ונטייה סוציולוגית וסוציולוגים עם עניין בשדות ייצור תרבותיים נוהגים להשתמש במונח שטבע או חידש תיבודו, הרפובליקה הספרותית, המוסדות, רשתות החברות, מנגנונים של דיווח וסוכנות. אני רוצה להדגיש דווקא את הפעולות האינדיבידואליות, הן היזומות והן המגיבות, ואת התנועה מהרפובליקה הספרותית אל הקריאה הפרשנות והתיוג הפואטי, ולמנגנון יצירת הזהות הקשורים בה, ולכן אפתח בקריקטורה. בקריקטורה הזו אנחנו רואים אדם נכנס לחנות ספרים והוא אומר למוכרת,
אין לכם קפה לטה? ואתם קוראים לעצמכם חנות ספרים? זה קצת מצחיק אותנו ואולי גם את המוכרת, כי אנחנו חולקים הגדרה אנליטית די נוקשה של חנות ספרים, וחנות ספרים מוכרים ספרים. כן? הלקוח הוא סוציולוג מהאסכולה האחרת לגמרי, והוא חושב שבחנות ספרים מוכרים חוויה. אבל השאלה שלו, ושקפה לטה הוא חלק מנה, השאלה שלו גם מפרקת את האמונה התמימה שלנו בהגדרה אנליטית פוזיטיביסטית. אף פעם לא מכרו בחנות ספרים, ספרים, כלומר רק טקסטים. מכרו בתמיד עטיפות מעוצבות באופן מושך לב, סחרו במוניטין ובאון סמלי של מחברים, מחברות, עורכים, עורכות והוצאות, בביקורות, בהמלצות הצוות. חשוב מאוד, סיפקו ארגון תמטי, טקסונומי, מרחבי, של ספרים כמכלול שהגדיר, מיין וקידם ספרים מסוימים, וכמובן מכרו לנו את חוויית הצריכה יחד במרחב משובח, משותף עם צרכני תרבות אוהבי ספר ענייני טעם כמונו. כן? אפשר לדבר על הפרפורמנס הסוציו-פואטי של חנות ספרים העומדת ומתווכת בין הפואטיקה של הספר הבודד ובין הסוציולוגיה של משטרי הטעם, מנגנוני ההיבדלות של ציבור הצרכני. אני לא נכנס לשאלות של זהות וז'אנר, כולנו עסקנו בזה בצורה כזו או אחרת, אני תחת הכותרת קטגוריות דיסקורסיביות, אתם קוראים לזה לעתים המשגה, אבל אני מציע איזה מבט על בין הפואטיקה. הפרפורמנס הסוציו-פואטי מתקיים במוקד של מסעים ומתנים סבוכים, הרבה פעמים סמויים, בין ההגדרות בכלל של, של הסוכנים בדיונים מהסוג הזה. שירה מזרחית, הציבור הספרדי, חילוני, יהודי ערבי, מוזיקה, ים תיכונית, ספרות נשים מול ספרות נשית, אחת השאלות המעניינות אותנו. ספרות נשים היא מתחום הסוציולוגיה, הגדרות של הסוציולוגיה היא נכתבת על ידי נשים, או הקוראות אותה נשים, ספרות נשית היא מתחום הפואטיקה, בשפה, בקרקטריסטיקה, בגיבורים וכו'. הכל, היינו שם וראינו את הכל, אני מדגים את זה דווקא, את מה שאני רוצה להגיד על הפרפורמנס הזה, דווקא באמצעות המסעדה הסינית, המסעדה הסינית. האם היא מסעדה סינית בגלל המוצר, יש לה, היא מוכרת. אם אתה תתקרב אז יקרה משהו בצילום, תשאר, תמוד שם, כן. תמוד שם. לא, קצת, אתה יכול טיפה להתקרב. קיבלתי הנחיות קודם. לא, אני לא אזוז עכשיו, אני מת מפחד. האם זו מסעדה סינית בגלל כי שמוכרים שם אוכל סיני? כלומר, בגלל פואטיקה. האם זו מסעדה סינית בגלל שהטבח, המלצרים הם סינים, הלקוחות הם סינים? או להפך, היא לא מסעדה סינית מסיבות פרפורמטיביות, כי במסעדה סינית שמכבד את עצמה לא יגישו מזלגות למשל, או מסיבה תיאורטית, כי המטבח הסיני הוא קונסטרוקט מערבי המאגד יחד מטבחים רגיונליים שאין ביניהם קשר בסין וכו'. כל זה פועל גם כאקטיבי, גם כריאקטיבי, יושב על המפה הזו. עכשיו אני אעבור, יש לי פה תמונה מצוינת של הרפובליקה הספרותית על מוסדותיה, אני אדלג עליהם. יש לי פה גם ציור מצוין של הפרסונה הסוציו-פואטית שארכיב עליה, שעשה סול סטיינברג. אדם מצייר את עצמו, חותם את עצמו, ועכשיו אני עובר לצד הפואטי לחלוטין, כן? האמצעים הפואטיים והקשר שלהם לזהות. תמטיקה. תמטיקה, כלומר הנושאים. אם אני כותב על העוני, אם אני כותב על אמא עובדת, אם אני כותב על המעברה, אם אני כותב על בצורה מפורשת המזרחיות, כמו רועי חסן ועדי קיסר, אני משתמש בתמטיקה כפרקטיקה מייצרת זהות. קרקטריסטיקה, דמויות. ביטון כותב על זוהר האלפסיה, אבל יש דמויות נוספות פחות מובנות מאליהם. למשל, בשירה המזרחית יש עשרות אזכורים של סבתא. אין סבתא בשירת שנות ה-60 האשכנזית. אין, לא אצל זך ולא אצל עמיחי, ואין סבתא. חלקה מסיבות ביוגרפיות, בכלל המשפחה שם לא ממלא תפקיד יותר דופן חוץ מאבי-אבי, אבל סוג כזה של דמויות מאפיין, או אמצעי פואטי שמאפיין. גיאוגרפיה כמובן מיקום, פריפריה, אבל גם דמיון של בגדד, של הרי האטלס,
של סנה אצל ברכה זרי וכולי, והשפה המשלה והפוליגלוטיות, מה, סמי שלום שטרית מתיך ניבים מרוקאים לתוך השירה, הוא קורא לשפה שלו אשדודית, אלמוג בהר ואמיר האס, עושים שימוש בערבית. בזה הם לא רק, זה לא רק אמצעי פואטי, כמובן שזה מייצר זהות. ז'אנר ומודוס, אני לא נכנס אליהם, למרות שז'אנר בצורה מובהקת, הוא אולי הפרפורמנס הסוציו-פואטי המובהק, גם אני עצמי וגם אנשי הדיסציפלינה שלי עסקו בזה הרבה, אז אני לוקח את זה כמובן מאליו. ועכשיו אני כל הזמן ינוע לכיוון הפרסונה, שנמצאת איפשהו בין הסוציולוגיה והפואטיקה, פארה-טקסט. פארה-טקסט שאני ארחיב עליו בשתי דוגמאות אחרי השקף הזה, הוא השם שהעניק חוקר הספרות הצרפתי, ראית? לא עברתי את הקו. עשית טוב. יופי. העניק חוקר הספרות הצרפתי ז'ראר ז'נט למכלול האמצעים החוץ-טקסטואליים שהם עדיין חלק מהמוצר התרבותי, כמו ספר. אני מרחיב קצת ההגדרות שלו ומדגיש את אופיין הפרפורמטיבי. שם הספר, שמות השירים, הסדר שלהם וכו', האיור, העיצוב של העטיפה, שם המחבר או המחברת, הקדמות, תודות, טקסט ביוגרפי על דש הספר. נגיד, אני התלבטתי אם לכתוב שנולדתי בבני ברק, בטקסט הביוגרפי. הייתי מודע לפרפורמנס שבעובדה ה... טוב, אני לא עובד בזה איזה זמן. אני לא עובד בזמן על וידויים אישיים. ושני דברים שמופיעים בספר ומתווכים בין הביצוע הפארה-טקסטואלי לבין הרפובליקה הספרותית. אחד זה העורך או העורכת, והשני זה ההוצאה. שניהם הפכו להיות יותר מובלטים וממלאים תפקיד מאשר לפני 15 שנה בתחום השירה שאף אחד לא ידע מי עורך, והיום הוא חלק, או היא חלק, אני אמרתי שאני אחזור לזה, אז אני אזכיר, יש גם פרקטיקות נוספות, חשובות מאוד בפרפורמנס הסוציו-פואטי, חבורות ספרותיות שאני אדבר עליהן בסוף, פטרונאז', מצנטים, הופעות, ערבי קריאה, כתבי עת, הבמות, דברים שחלק מהם סוציולוגים וסוציולוגיות עסקו הרבה, חלוקת הפרסים, התקבלות וכולי, והשקות שעליהם חדירה לאקדמיה ולתחום החינוך. ועל ההשקות אני, כמו שאמרתי, אני אדבר זה. עכשיו אני רוצה לתת, וכמובן פעילות חוץ-ספרותית חשובה מאוד, המייצרת את הפרסונה שאיתה אנחנו נקרא את השירים. זו הנקודה החשובה שאני רוצה להגיד. כתיבה מסעית, מניפסטים וכולי, כל מי שקורא את נתן זך, הוא קורא גם את האדם שכתב מניפסט נגד אלתרמן, כך הוא קורא, למרות שזה לא פואטי, זה פעילות כזאת, איקונוגרפיה, התמונה של יונה וולך שיצרה את זה אותה, ולא נרחיב על זה, כי אני רוצה להראות דוגמה מהפארה-טקסט. זה שלושה ספרים מוקדמים של ארז ביטון. רגע, כמעט עברתי את הקו. אין ספק ששלוש העטיפות האלה מייצרות זהות. בלי שום קשר לתוכן השירים, כן? ממסגירים את זהותו. הכותרות, מנחה מרוקאית, ציפור מרוקאית, ספר הנענה ודימויים אוריינטליסטיים, ואין שום ספק. עכשיו אני אסביר באמצעות קסם את הפארה-טקסט ואמשיך הלאה. הקסם הוא שאני עומד להפוך את דורית רביניאן לסוג של עמוס עוז, באמצעים פארה-טקסטואליים. זה ספרה של דורית רביניאן, קוראים לה דורית רביניאן, זה שמה, הספר נקרא סמטת השקליות בעומרי ג'אן, ולכן כמובן העטיפה היא ציור פרסי מהמאה ה-18. במחי יד אחת, אני עושה ככה, אותו ספר בדיוק, אותו ספר בדיוק, כתבה אותו דורית רן, הספר נקרא אמהות וילדים, יש ציור של פיקאסו. פיקאסו לעולם לא ישימו אותו על יוצר או יוצרת מזרחי, הוא שמור לאוניברסלי, הוא שמור לעמוס עוז. אז זה, וזה הסבר כי פער הטקסט יותר מפמילה, ואני אתקדם הלאה. אני רק אגיד, סך כל האמצעים האלה מייצרים פרסונה סוציו-פואטית, שיש לה שני פנים, האקטיבי, כמו שהיא נוצר עליהן פרקטיקות, והריאקטיבי, כמו שהחברה רואה. אני עובר עכשיו לצד הריאקטיבי. הדבר הבולט ביותר הוא כמובן על נשים. אישה כותבת, משוררת היא תמיד קומה, היא משתוקקת, אנחנו יודעים בדיוק במי לאה גולדברג הייתה מאוהבת בכל שיר, מעולם לא שמענו את זה על שלונסקי, או על זך, או מתי קמה לילד,
וכולי, אבל אני עכשיו מדלג, ופיגורות כאלה, עמוס עוז הוא פיגורה ציבורית, אורי צבי גרינברג היה פיגורה ציבורית, פנחס שדה היה סוג של פיגורה, שחלקה נבנה על ידו, חלקה נבנה על סביבה, אבל תמיד השפיע על תגובתנו לפואטיקה. עכשיו אני, כידוע לכולנו, מבט חיצוני של סביבה, במיוחד בהקשר של יחסי כוח, מייצר או מעצים זהויות. בואו ניקח, למשל, את הדוגמאות שהבאתי פה. הרעיון הראשון אי פעם עם שמעון עדף המשורר, הוא התחיל כמשורר, בשנת 93, עיתון המקדש בשירה, הכותרת, גם סדרות אומרת שירה. השאלה הראשונה אי פעם שהוא נשאל על ידי יעקב בסר, זיכרונו לברכה, מדובר בסדרות, אם אינני טועה, גם שם יש איזה נועס מקטין, אם אינני טועה מקום מדורך, שאינו משופע דווקא באווירה של שירה ברצפות, מה אתה אומר? עכשיו הבאתי מלפני שבועיים על ספר השירים של פוטשני, כותרת, הפיוט הלסבי ששם הרבה יותר מדי רגש על דגש. דגש על חרדה, גם רגש הוא שם. נכון. ועל הספר של אבי משול, הוא מתנה מושלמת לדודה לכבוד אחד. עכשיו, אני אגיד את כולם אחרי שאני אביא עוד... זה גם מפחיד. מה? אני... מה מפחיד? דודה, זה גם מפחיד. בוודאי. אני תכף אגיד על הכל ביחד, אני רק רוצה להביא את השאלה של מראיינת מפרגנת לרונית מטלון. איך התקבל בזמנו הקובץ עם הדמויות האלה, עם הנער המזרחי וכו'. עכשיו, מה שיש לי להגיד על זה, שימו לב, אם עדף מדברים על אביטוס ועל ביוגרפיה, נולדת בסדרות, אתה בא מסדרות, למטלון על תמטיקה וקרקטריסטיקה, לפוטשניק על תמטיקה וקצת נטייה מינית, שיהיה איפשהו בין הביוגרפיה לפרסונה החוץ פואטית. כדאי לציין וראוי לדיון שדווקא מבקרים שתוקפים אידיאולוגים בחריפות, זהויות ופוליטיקה של זהויות, וקוראים ליצירה אוניברסלית במיוחד, הם המסגרים הנלהבים ביותר של ביקורת חוץ פואטית שכולה תוצר של פוליטיקה של זהויות. ברור לנו שלעולם לא נראה את הכותרות הבאות. במקום סדרות, גם בעין החורש או ברמת דניה ישירה. או במקום פוטשניק, מדובר באבנגרד סטרייטי המגזים בחריזה חופשית. וגם לא נשמע אף פעם שמראיינים את דוד גרוסמן ואומרים לו, תגיד לי, דוד, זה לא קצת מגביל אותך שהגיבורים שלך תמיד מתבגרים אשכנזים? גם בספר הבא הגיבור יהיה אשכנזי. זה לא יעלה על הדעת. זה מצב מובהק שבו ההקשר הנכפה על היוצרים והיוצרות מייצר זהות, מאלץ אותם לפרפורמנס ריאקטיבי, כמו שאמרתי. מטלון או עדף יכולים להציע ומציעים תשובות מילוליות תיאורטיות כאוות נפשם, עצם ההכרח להתמודד עם שאלות ומבט כזה מחייב טקטיקות מורכבות של תגובה שאני אמנה אותם בקצרנות, אין בעיה. אני לא מקבל בונוס שלא עברתי את הקו. קצת. לא, את הכל בסדר יהיה. הכחשה, זאת אומרת, התעלמות, אני סופר אוניברסלי. יש כל מיני מהלכים אגב בנושא הזה. אפשר לשאול על אורלי קסטלבלום. רק בספר השלישי היא עברה לתמטיקה מזרחית. הנראות שלה אינה מזרחית. יש לה בלום בשם המשפחה. הצירוף שכאלה חסך ממנה שאלות כאלה. אבל אני רוצה להגיד, הכחשה, התערות. סוגים של בידול, אני עכשיו כן, אני כזה, והגמשה הרפו להרחבה, אני לא מגדיר אותם, אבל אני מגדיר מקום אחר, והחלפה, המאבק בטקסונומיה של הממיין, זה מה שעושה מטלון עם מושג הלבנטיניות, שבא להחליף את אוצר המילים של השואלים אותה, ואני עובר למה שהבטחתי על השקות ועל חבורות, הרבה על ארס פואטיקה, קצת על אור. ארס פואטיקה זה יותר מאשר הוא ארגון, הוא מושג. עכשיו, כן, אני אגיד משהו על הכנס. כל כנס האקדמי הוא פרפורמנס חברתי מורכב, שפועל בתוך כלכלת הון סמלי, ככה חליפים במוניטין, גיבוש זהויות, ככה נראית השקה. משהו קרה לי פה, אז... בהשקה, הייתי באחת ההשקות של ארס פואטיקה, הייתה בפסאז' בדרום תל אביב. היו שם...
במרכז דרום כבר, זה דרום על אלנבי, זה כבר דרום. מה, אז כל ההרצאה שלי עכשיו מבוטלת בגלל זה? לא חבוד, אנחנו מגינים עליך מאוד. זה מועדון, אוקיי? הגיע לשם ידידה שלי שהיא עורכת, שם קראו שירה, אחר כך יהודה קיסר ניגן מחוזת של 40-50 דקות, אחר כך חיים אל מליח תקלטה. הגיעה לשם ידידה שלי מהשקה בתולעת ספרים. היא אמרה לי, אני בא עכשיו, ככה עמדה בערב. היו שם מאות אנשים עם ריבוד עצום, גם מבחינת מגורים, כל גוש דן, כולל פריפריה של גוש דן, לבוש, מוצא, מעמד. וכולי אמרה לי, בא, היו שם 10 אנשים בהשקה של ספר ספרים, רובן דיברו גם, ובסוף החברה שלהם שואל, נגנה על צ'לו ברמס. אנחנו מבינים שזה פרפורמנס סוציו-פואטי שונה, כן? המיקום, כן? המוסדות, הדוברים והדוברות שפורסים רשת גם במרחב של השתרכויות וגם מייצרים גניאלוגיה, אחד מזמין את חבי יחדיה, אחד את ארז ביטר וכו'. ולגבי הור, אני אדלג, אני רק, כי אני רוצה את השקף האחרון, רק אני אגיד, שבלי שום קשר לפרפורמנס שלהם, שהיה להם מניפסט פואטי לגמרי, אבל הם למשל גם זכו ב-93 מהמשפט הבא מנתן זך, שבא אמר, כאן המקום להרגיע את פרחי המשוררים הצעירים. ניתן לחתור למוסיקה הנכונה, גם מבלי להיות הומוסקסואלי, לסבי, דומיני, טרנסווסטיטי, מלכת הדרג או קווירי. זו ביקורת סוציו-פואטית על פרפורמנס סוציו-פואטי של החבורה, גלוי או סמוד. אז עכשיו אני אסיים. ואני אגיד כך, ניסיתי לנוע מהפואטי אל הסוציולוגי, ועכשיו אני רוצה להשלים את המהלך המטוטלת שבורדיה המליץ עליו, עשה אותו הרבה פחות אחרי המאמר הזה, עשה אותו לפני, כלומר. כיצד יהיה אפשר להבין במיוחד את התכונות המיוחדות הפנימיות באמת של היצירה? שמתי פה שורות משיר, אני רוצה לקרוא, רגע אני. אתה המשורר? אני תכף אגיד, לא אני המשורר. לא ראית אותי כשהלכתי על המים כמו ישו, ולא כשספרתי אגורות כמו שספרת כוכבים, ולא כשהנבטתי שירועית בצמר גפן כדי ללמוד ממנה איך צומחים. אינה איזה שורות יפהפיות על התבגרות, וכל הקטע הזה מאוד יפה, והוא מהשיר מדינת אשכנז של רועי חסן, שההתייחסות היחידה אליו, הביקורתית מאוד, הייתה לשם שלו, ולשורה שהוא ישרוף את הספרים של זך וזרק את הספרים של קניוק. אני שואל האם ההבנה של הפרפורמנס הסוציו-פואטי וההמלצה של בורדיה מאפשרת לנו לחזור לשורות האלה ולקרוא אותם אחרת, הן מהפרפורמנס הסוציו-פואטי האקטיבי של חסן עצמו והן מהפרפורמנס הסוציו... ובין הריאקציה שלנו של עולם הביקורת לשיר הזה, ואני מודה לכם מאוד. דוקטור גיא שני, שהוא פוסט-דוקטורט בחוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת בר אילן, ומרצה בבית ספר למדעי ההתנהגות במכללה למינהל. במחקריו גיא בוחן את תפקידו של מקום בעיצובו של דפוסים חברתיים שונים המאפיינים את המעמד הבינוני של ימינו, כגון תהליך הכניסה לבגרות, העדפת מגורים, סגנון חיים וטעם. הרצאתו היום, שכותרתה היא מעמד, מקום, טעם, על עיצובם המקומי של טעמים מעמדיים בתל אביב ובבאר שבע, מבוססת על מאמר אשר פורסם לאחרונה ב-Journal of Consumer Culture. בבקשה, גיא. טוב, אז אני לא כל כך פשוט לדבר אחרי כזה פרפורמנס נפלא, אז אני מקווה לא לאכזב. אז בעצם במוקד ההרצאה שלי היום עומד מקום, והשאלה, מדוע חשוב להתייחס למקום דווקא בניתוח מעמדי? בתחילת שנות ה-2000, קבוצה של חוקרי מעמד מובילים בראשות מייק סאביג' הציבו את השאלה, האם אנחנו צריכים להתחיל להתייחס לתרבות וזהות מעמדית לא בתור תוצר של משלחי יד, אלא של תהליכי מגורים? במילים אחרות, האם זהות וסגנון חיים מעמדיים מעוצבים על ידי כוחות מקומיים ולא רק מבנים? השאלה הזאת משקפת שני דפוסים מרכזיים שניתן להבחין בהם במעמד הבינוני בעשורים האחרונים.
הראשונה היא הפיצול של המעמד הבינוני ליותר ויותר קבוצות של סגנון חיים, שאחד הביטויים המרכזיים של זהותם וסגנון חייהם הוא אזור מגוריהם. אנחנו רואים את זה כבר משנות ה-80 וה-90, ואולי דוגמה הכי בולטת והכי גסה, זה הפיצול ההולך וגובר בין המעמד הבינוני הפרברי למעמד הבינוני העירוני. אפילו בנט מבין את ההבדל הזה. דפוס יותר חדש שרק לאחרונה מתחילים לשים אליו לב, זה קיום של אפקט מקומיות על דפוסי צריכה מעמדיים. כלומר, מקומות שבהם מקום מתווך סטטיסטית את הקשר בין מעמד לפרקטיקות של צריכה, כך שאנחנו רואים פרקטיקות צריכה מקומיות שחוצות קטגוריות מעמדיות. לכן אני מאמין שהתשובה לשאלה הזאת היא כן, אנחנו צריכים לעשות את זה, אבל האופן שבו ניסינו לעשות את זה עד היום היה מוגבל. מה שמרבית החוקרים בתחום עשו ועדיין עושים, זה הם פונים, וגם אני עושה את זה, זה הם פונים לבורדיה ומנסים להפוך את בורדיה לסוג של סוציולוג אורבן. עכשיו לא סתם הם פונים לבורדיה, כן? בורדיה מאפשר לנו קודם כל להבחין ולתאר קבוצות שונות בתוך המעמד הבינוני, לפי סוגי הון, פרקטיקות תרבותיות שונות. וגם הדימוי של בורדיה, הדימוי המרחבי של בורדיה, הופך את זה למאוד קל וכמעט מתבקש מאליו, כן, לדמיין את הפיזור של הקבוצות האלו בתוך המרחב הפיזי. ולכן אחד הדברים שחוקרים, או הדבר המרכזי שחוקרים עושים עם בורדיה, זה לקחת בעצם את ה-social space of positions, כן, שבורדיה מתאר, ולתאר אותו, לאתר אותו במרחב הפיזי של ערים או מטרופולינים, כמו במחקר הזה מהמחקר האירופאי, שממפה את בריסל לקלאסטרים של פרקטיקות תרבותיות לפי באזורים שונים. אבל החשיבה הבורדיאנית, אודות הקשר בין מעמד לפרקטיקות תרבותיות, יש עוד עיקרון. כזה שלפי דעתי הופך את בורדיה למתאים עוד יותר לחשיבה מקומית על זהויות מעמדיות. חשוב לזכור, אולי גם להזכיר, שבורדיה לא רואה בהתאמה שבין הפרט לסביבתו החברתית או הפיזית, תוצר פשוט של בחירה שמונעת מהעדפות ונטיות קיימות. מה שחוקרים כמותנים אוהבים לקרוא לו self-selection. בורדיה מדגיש ששחקנים חברתיים לא מגיעים לעמדה שלהם במרחב, כי היו להם מראש את הנטיות והטעמים שמובילים אותם לשם. הנטיות של השחקן מתפתחות תוך כדי תהליך של תפיסת עמדה, מה שבורדיה כינה position taking, במרחב. באינטראקציה בין ההביטוס, שהוא סכמה גנרטיבית, לבין הנטיות של הפסיכה, לבין התנאים של המרחב החברתי. עכשיו, הרבה חוקרים שעושים שימוש בבורדיה קצת נוטים לשכוח או לא להתייחס לעקרון היסוד הזה, אבל לכאורה, יש פה תפיסה שעוזרת לנו לא רק להבין את הפיזור המרחבי של סגנונות חיים, אלא גם את העיצוב המקומי שלהם, דרך האינטראקציה בין ההביטוס למרחב המקומי. אז למה לכאורה? לכאורה, כי בסופו של יום עבור בורדיה, המקום או המרחב הפיזי, והמיקום של שחקנים בתוכם אינם אלא שיקוף של המרחב החברתי המופשט ושל עמדות ושל שחקנים בתוכו. לכן, אם ערים שונות והמרחב העירוני של ערים שונות, תל אביב או באר שבע, במקרה של המחקר שלי, הם בסך הכל שיקוף של עמדות בתוך המבנה החברתי המופשט, אז לאינטראקציה של תושבי כל עיר עם המאפיינים של המרחב העירוני אין כל השפעה של ייחודית. כן? במילים של הטור, האינטראקציה היא מעבירה ולא מטווחת של כוחות מבניים. לכן, מי שמכיר את הספרות הבורדיאנית העירונית יודע שאפשר למצוא לא פעם הבטחות על כך, או טענות על כך שיש עיצוב מקומי של ההביטוס, אבל אין הדגמות לתהליך הזה. ואני חושב שהסיבה שהספרות לא מצליחה להראות את העיצוב המקומי של ההביטוס, קשורה לתפיסת המרחב של בורדיה, היא לא מאפשרת לה לעשות את זה. ואולי הדוגמה הטובה ביותר זה בורדיה עצמו. במחקר שלו על בחירות הדיור של המעמד הבינוני בפריז ופרווריה, ספר אב קרס, כמו הספרים של בורדיה, 175 עמודים של תיאור, של מחקר מאוד מדוקדק, כמו שבורדיה יודע לעשות, סליחה, עם כמותי ואתנוגרפי ורעיונות עומק, בסופו של המחקר הוא מגיע למסקנה שרוכשי דירה
מגיעים להעדיף את מה שמאפייניהם האובייקטיביים ניבאו שהם יעדיפו. זאת אומרת, יש פה 175 עמודים שקצת תסכה לקרוא אותם. לכן אני חושב שאם אנחנו רוצים לענות על השאלה ששאלתי קודם, כיצד אפשר להבין תרבות מעמדית כנובעת מכוחות מקומיים, אנחנו חייבים לפרוץ את המגבלות של התיאוריה הבורדיאנית, ואני חושב של התפיסה הסוציולוגית בכלל, ולהכניס לתוכה מקום. פה אני פונה לזרמים עודכניים בסוציולוגיה של מקום בארצות הברית, כאלה שקוראים לנו להימנע מהרדוקציה של מקום או למאפיינים הסוציו-אקונומיים של התושבים, שזה מה שהמפה שראינו קודם עושה, או למאפיין מבני כזה או אחר, כן? עיר עולם, עיר פריפריאלית, עיר מרכזית. במקום זאת, חוקרים מזרם זה מציעים לראות במקום אתר. אתר שבו כוחות חיצוניים נפגשים עם תנאים, מאפיינים, דפוסים, היסטוריה מקומית. מפגש שמייצר וריאציה מקומית של המציאות והמבנה החברתי. מציאות שהיא לא ייחודית לגמרי, אבל גם לא ניתנת להבנה ללא התייחסות למאפיינים המקומיים שמעצבים. לכן, אני טוען, לא מספיק רק למרחב את הניתוח הבורדיאני, אנחנו צריכים למקם אותו. אנחנו צריכים לראות במרחב העירוני, בהמשך לבורדיה, מה שאני מכנה מרחב חברתי מקומי. מרחב שאומנם מעוצב על ידי כוחות מבניים, ומשקף תהליכים מעמדיים, כמו התבדלות, היבחנות, אבל בפורמציה מקומית, כזאת שמושפעת גם מההיסטוריה, התנאים והמאפיינים הייחודיים למקום. והטענה שלי זה שרק כשאנחנו מכירים לא רק במעמדיות, אלא גם במקומיות של המרחב החברתי של ערים, רק אז אנחנו יכולים לבחון כיצד תהליך תפיסת העמדה במרחב העירוני, או האינטראקציה בין המאפיינים העמדיים של הפרט למרחב העירוני, עושה משהו שהוא ייחודי. לא רק מוציאה לאור טעמים מנובעים מראש, אלא גם מעצבת אותם. מעצבת אותם לתוך דפוס שהוא בא בעת מעמדי ומקומי. ופה, לפני שאני מתחיל להיות קצת מופשט מדי, אני אבקש להדגים את זה אמפירית, ולקחת את נקודת המבט הממוקמת הזאת שהצגתי, ולהדגים אותה דרך השאלה, כיצד ניתן להבין את המשיכה של המעמד הבינוני בבאר שבע לשכונות חדשות, ובתל אביב, כן, לשכונות ישנות. זאת בעצם השאלה שעמדה במרכז המאמר שעליו מבוססת ההרצאה שלי היום, והמאמר עצמו הוא פיתוח של, של פרק מעבודת הדוקטורט, שם חקרתי את בחירת דירה הראשונה של רוכשי דירות בני המעמד הבינוני בכל עיר. אני אומר מראש, אני מגדיר באופן מאוד רחב מעמד בינוני, דרך השכלה של אחד מחברי משק הבית ודיור, זה בעצם שני המנגנונים המרכזיים של שיעתוק, של מעמד בינוני כקטגוריה רחבה, זה אינדיקטורים מקובלים במחקר, ואם יהיו איזה שאלות או השגות, אני אשמח לענות על זה אחר כך. מבחינה מתודולוגית, ראיינתי 30 משקי בית בכל עיר, שהסתכם ב-106 מרואיינים, ואיבדתי למפות את נתוני מפקד 2008. אז מנקודת מבט מבנית, התשובה על השאלה פשוטה. בבר שבע, בממוצע, המעמד הבינוני הוא מעמד בינוני מסוג X. בתל אביב, בממוצע, המעמד הבינוני, הבינוני גבוה, הוא מעמד מסוג Y. וזה הפרופיל הסוציולוגי של המעמד הבינוני בכל עיר שגורם לו לפתח סגנון חיים ועדפות מגורים מסוג X או Y. ההסבר הזה שמשקף עמדה מאוד מקובלת בספרות הוא בעייתי, דבר ראשון תיאורטית, כי לא ביצענו את המהלך הזה של להראות איך הנטיות עוצבו. אבל גם מבחינה אמפירית הוא חסר. דבר ראשון, בדומה למחקרים שמצביעים על אפקט מקומיות על דפוסי צריכה, בקרב קבוצת המרואיינים שלי בכל עיר, וגם בקרב המאמר הבינוני בכל עיר, יש הטרוגניות. אוקיי? יהיו אנשים בתל אביב שנראו כמו אנשים בבר שבע, ויהיו אנשים בבר שבע שנראו כמו אנשים בתל אביב. אבל לצד ההטרוגניות הזאת מתקיים דפוס, דפוס מקומי שמתעלה עליה. בנוסף, סיפורי הבחירה של המרואיינים שלי, קרחו באופן שלא ניתן להתרה בין העדפות ושיקולים מעמדיים, כמו העדפות אסתטיות שדאגות על חינוך, לבין המציאות המקומית, או מה שאני מכנה משמעויות ודפוסי היבחנות מקומיים. כלומר, לא יכלתי לקרוא את סיפורי הבחירה של המרואיינים שלי כשיקוף
ישיר וברור של דיספוזיציות מעמדיות. ואני אראה כמה דוגמאות קצרות. אז את המשיכה של דוד ומיטל למגדל הדירות היוקרתי, בו קנו את דירתם בבר שבע, אפשר להסביר בקלות על ידי משלחי היד שלהם, הם מגיעים לתחומי הכלכלה, ראיית החשבון, וגם בשל היותם מקרים של ניוד חברתית ממעמד בינוני נמוך לשכבות היותר גבוהות של המעמד הבינוני. הסכמה הבורדיאנית הם צריכים להימשך כמו אש, כן? ליוקרה ולפאר המנצנצים של מגדל הדירות. יחד עם זאת, במהלך תיאור מתלהב של המפרט היוקרתי של הלובי של הבניין, דוד עוצר ואומר, פאר, מעניין. זה לא, מעניין שאני אומר את זה, כן? כי אנחנו לא כאלה צווארון לבן. זה גם לא שהפסנתר בלובי, זה מה שהדליק אותי. באותה נקודה, אשתו של דוד מתערבת בשיחה, ומנסה לעזור לו לפתור את הדיסוננס הזה שהוא מתאר בין הזהות המעמדית שלו, והוא ממש מדבר במונחים מעמדיים, לבין ההתלהבות שלו מפאר. והיא פותרת את זה על ידי זה שהיא מספרת לנו סיפור מקומי. היא מספרת על המקומות בעיר שאתה קונה בהם בניין חדש, והתושבים הורסים אותו. כן, כמו שקרה בבניין של ההורים שלו. היוקרה של הבניין בסיפור הזה היא אמצעי להגן על עצמם מהאוכלוסייה הזו. עכשיו ברור, הסיפור הזה שחזר על עצמו בכמעט כל הרעיונות בעיר, הוא סיפור מעמדי, יש פה פחד מנפילה מעמדית. אבל הוא משקף דפוסי בנייה והגירה מקומיים. הוא משקף את הבנייה הבלתי פוסקת של שכונות חדשות בבר שבע, את ההידרדרות הפיזית והחברתית של השכונות הישנות שנגרמות בגלל הבנייה הזאת. הידרדרות שעבור המרואיינים שלי בבר שבע, סימנו שכונות ובניינים חדשים כאיזשהו תעודת ביטוח בפני הידרדרות. אם נחזור רגע לרפלקסיה שדוד חש פה, על ההתלהבות שלו מפאר, אנחנו בעצם רואים שההתאמה בין ההביטוס לסביבת המגורים היא לא פשוטה, היא לא מכנית, היא לא ישירה, היא קונטינגנטית למקום. גם לדוד, גם למיטל, העדפות שלהם לא מגובשות והן לא חד-ממדיות. הן מתועלות לכיוון מסוים על ידי האינטראקציה עם התנאים של המרחב החברתי, המרחב החברתי מעמדי של בר שבע. סיגל ודן קנו דירה בבניין ישן בלב תל אביב, וגם פה לכאורה הסיפור הוא מאוד פשוט. כן, הם המעמד הבינוני החדש, המעמד הבינוני הגבוה החדש, הבוגויים, הם משאירים בהון תרבותי והון כלכלי, וכפי שכותבת שרון זוקין בהקשר של ניו יורק, יש להם את ההון התרבותי להעריך את הבניין הישן, והון הכלכלי לקנות בו דירה. אי אפשר... שימו לב אבל, איך הם מתייחסים לבניינים לשימור אדריכלי באזור מגוריהם. אותם בניינים שההון התרבותי שלהם אמור לגרום להם להעריך. סיגל אומרת שאני חושבת על השחזורים ההיסטוריים, את אוכלוסייה שאני לא תופסת אותה כדומה לי. זה לא שיש להם הרבה כסף, זה איך הם בחרו, ממש בבריאני. זה מקום שמנותק מהמרקם של העיר. זה אנשים שבחרו לגור בתל אביב, הם לא מכירים אותה, הם לא מחוברים אליה. עכשיו שוב, מבחינה בורדיאנית יש פה פערים בין הון תרבותי להון כלכלי. אבל בלב הדברים של סיגל עומדת העיר, החיבור או חוסר החיבור לעיר, אוכלוסיות חיצוניות לעיר ומה שהיא תופסת תל אביביות אותנטית. אפשר להגיד שהחשיבות של הבחנה בין עירוניות לפרבריות היא מאפיין של מעמד בינוני מסוג מסוים. אבל האתר שבו ההבחנה הזאת מקבלת משמעות הוא תל אביב. עבור המרואיינים שלי תל אביביות היא עירוניות. כל מה שמחוץ לתל אביב, כל מה שצפוני להרקון למעשה, הוא סוג של שממה פרברית משעממת. לכן, בתוך המרחב המעמדי מקומי של תל אביב, אזורים ובניינים שונים מקבלים משמעות לפי, לא רק בגלל המופע האדריכלי שלהם, אלא גם בגלל האסוציאציה המקומית שלהם עם אוכלוסיות שונות. ברגע שהבניין עם האדריכלות ההיסטורית מקושר לאוכלוסייה חיצונית לעיר, הוא מאבד מערכו דווקא בעיני אותה אוכלוסייה שאמורה בסכמה הבורדיאנית להעריך אותו. אז שתי הדוגמאות האלו מראות לנו שהסיפור של תל אביב ובר שבע קצת יותר מורכב ממה שההסבר המבני מספר לנו. אנחנו יכולים לראות שהמעמדי והמקומי כרוכים זה בזה, אבל אנחנו יכולים לראות שהחיבור הזה בין המעמדי למקומי מייצר, הוא זה שמייצר את ההתאמה לכאורה ישירה בין ההביטוס לאזור המגורים. התאמה שהיא קונטינגנטית למקום. וזה החיבור בין המעמדי למקומי שמייצר וריאציה מקומית של טעמים מעמדים, כמו שראינו בדוגמה בתל אביב. ואז אנחנו יכולים לשאול, מה יקרה עם אנשים מסוג X שגרים במקום מסוג Y? האם הם המשיכו להתנהג כפי שהמאפיינים שלהם
מנבאים, או שהם יתועלו לעבר הדפוס המקומי. בת אל היא קונדיטורית ושפית, ויחד עם בעלה שהוא איש IT, מקימים עסק לקייטרינג ביתי. תסתכלו על וידאוים שלהם, אני לא יכול להראות לכם כי איזשהו מדברים, אבל זה ממש הון תרבותי, מקצוע של הון תרבותי בימינו. ויש להם אורח חיים זרוק, בקלות אפשר לשים אותם ביפו, פלורנטין, שפירו. ולכן זה לא מפתיע שבתחילת תהליך החיפוש שלהם הם מחפשים בשכונות הישנות של באר שבע. אבל עם הזמן, האזורים הישנים שטוב לגור בהם הם פחתו. בסופו של תאריך ארוך מאוד, הם מגיעים לבניין חדש באחת השכונות החדשות בעיר. שימו לב לאופן שבו הם משתמשים בנרטיב המקומי כדי לתת משמעות וערך לבחירה שלהם. הם קנו באזור היותר יוקרתי של השכונה. הם מחברים בין חדש לצעיר, הכל חדש, מקום מתחדש, זוגות צעירים, הכל נורא צעיר. זאת עוד אסוציאציה מקומית שחזרה על עצמה, שקשורה לא רק בנדידה של המעמד הבינוני לשכונות החדשות, אלא בנדידה הספציפית של למשפחות צעירות אל השכונות החדשות בעיר. אז אלה היו כמה דוגמאות קצרות ממאמר שלם, ומתארות כיצד האינטראקציה בין המעמדי למוקמי לא רק מוציאה לאור או מחזקת נטיות מעמדיות, אלא גם מתעלת העדפות לעבר דפוס מקומי, ולעיתים ממש מעצבת אותן מחדש. אז לסיום, אני רוצה לחזור לשאלה הראשונה שהתחלתי את ההרצאה. מדוע חשוב להכניס מקום לניתוח המעמדי? ופה אני חושב שחשוב לזכור שלמעשה, למרבית הסוציולוגים, גם למבנים ביותר, יש תפיסה של מקום. הם פשוט עוצרים כמו בורדיה במקום הלאומי. כן, בורדיה הזהיר אותנו למשל, לא לחשוב שלגולף יש אותה משמעות בארצות הברית וביפן. אבל מה שקורה זה שבתוך המקום הלאומי, פתאום המקומיות מתחלפת במבנים. כן, לכן הרעיון הבורדיאני הוא שבתוך כל מדינה, בתוך המרחב המעמדי של ארצות הברית, לגולף תהיה משמעות אחת. והיחס לגולף יהיה בהתאם לא למקום של אנשים, אלא למיקום שלהם, לעמדה שלהם. אנשים עם עמדה מעמדית X יאהבו גולף, אנשים עם עמדה מעמדית Y לא יאהבו גולף, אבל תהיה להם הסכמה על מה הוא מסמל. מה שהממצאים שלי מתארים זה שלשאלה מה נחשב, ישן או חדש, אין תשובה אחת ברורה במרחב החברתי המופשט של ישראל, אלא תשובה שונה במרחב החברתי המקומי של תל אביב ושל באר שבע. ולכן לא ניתן להעדיף את העדפה לישן או חדש בעיר, בכל עיר, סליחה, רק את תוצר ישיר של המאפיינים הממוצעים של תושביה. ועל סמך הממצאים האלה, אני רוצה לטעון שנקודת המבט שהצעתי, נקודת מבט ממוקמת, יכולה לעזור לנו להבין לא רק את המשיכה, 30 שניות, לא רק את המשיכה לישן וחדש בכל עיר, אלא את הדפוסים העכשוויים של תרבות מעמדית. את העובדה שסגנונות חיים וזהויות מעמדיות נקשרות כיום במקום, יותר מבעיסוק, קיומו של אפקט מקומיות על דפוסי צריכה, ואולי, אם תרשו לי גם את העובדה שמקום מגורים היה אחד המשתנים המרכזיים בניבוי הצבעה לטראמפ. אם אנחנו רוצים להבין את המופעים העכשוויים של זהויות מעמדיות, אנחנו חייבים להתחיל להתייחס לקשר בין מעמד לזהות, בתור קשר שמתווך גם על ידי מקום. תודה רבה.